הפעם במדע בבית. ביצים צבעוניות. שלום, היום נמצאת איתי העוזרת הנאמנה והחמודה, שיילי. שלום, שיילי. היי. את אוהבת ביצה קשה? כן. ואיך קוראים ללבן ואיך קוראים לצהוב? לא יודעת. לא יודעת לגמרי. קשה לזכור את זה, האמת יש לי איזה טריק זיכרון. הלבן הוא כמו חלב, אז זה החלבון, כן? והצהוב הוא כמו לימון, אז זה חלמון. אז היום אנחנו נעשה ביצים בשלל צבעים ממש מרהיבים. רק את הקליפה נצבע, את מוכנה? כן, יאללה, בואו נצא לדרך. צריך. ביצים. סיר. מים. חומץ. כפית. ולצביעה צריך פפריקה. קורקום. קליפות בצל חומות. סלק. וכרוב סגול. הניסוי מחייב השגחה של אדם מבוגר. אז אנחנו נכין עכשיו ביצים קשות. אנחנו הולכים לצבוע רק את הקליפה של הביצה, אז אפשר היה לחשוב, אם אנחנו צובעים רק את הקליפה, אז זה לא משנה באיזה צבע נשתמש, כי לא אוכלים את הקליפה, אבל זה לא נכון. כי הקליפה יכולה להיות קצת חדירה, כן? ואז הביצה קצת תצבע. ולכן אנחנו נשתמש במאכלים צבעוניים. אז בסיר הראשון נשים 3 כפיות גדושות של פפריקה. 1, 2, ו-3. תשימי גם 2 ביצים. נוסיף גם מים, צריך שהמים יכסו את הביצים פחות או יותר. הסיר השני, איך קוראים לתבלין הזה? קורקום. נכון, שימי 3 כפיות גדושות של קורקום, 3 ביצים, מים. הסיר השלישי, אנחנו נצבע עם החומר המפתיע, קליפות של בצל, זה צובע נהדר. נגיד קליפות מאיזה 5-7 בצלים, זה יעשה צבע יפה. זהו, 2 ביצים. חומר הצבע הרביעי שלנו הוא כרוב. אז תכניסי את הכרוב לסיר. ביצים. יופי, ואחרון אחרון חביב. לסלק לאיזה צבע? אדום כזה. אדום כזה, נכון. תנו ולסיר. ולסיום, נשים בתוך המים כפית או 2 של חומץ. הוא חמוץ, הוא בעצם מבחינה כימית נחשב חומצה, וחומצה מצליחה להמיס את הקליפה של הביצה. אנחנו עושים רק כפית אחת של חומץ שלא יתמוסס לגמרי. זה בעצם עושה לה מין כזה etching באנגלית, מין איזה גירוד של הקליפה, כי הצבע נתפס יותר טוב על קליפה מחוספסת. והאמת היא, קורה כאן עוד משהו שאי אפשר בכלל לראות בעיניים. מתוך הקליפה יש גם כן חלבונים, לא רק בביצה, גם בקליפה, והחומץ גורם להם מטען חשמלי חיובי. צבעים נדבקים למטען החשמלי של החלבונים שבקליפה אחרי שאנחנו נשים חומץ. אבל לא נשים חומץ לכרוב. ברגע שאתה שם לכרוב חומץ, הוא משנה את הצבע שלו, ואנחנו רוצים צבע סגול. מוכנה? נראה לי מספיק. בסדר. וזהו. נדליק את הקיריים. ברגע שזה רותח, נחליש את הלהבה, נכסה את הסיר, ונבשל את הביצים עוד איזה חצי שעה ברתיחה מתונה. בואו נראה מה עם הביצים. וואו. זה היה הפפריקה. קום שלנו. וואו. יואו, זה יפה. וואי, עכשיו, הכי מטורפת, אני רואה מכולן, זה... וואו. עם הבצל, ממש נצבע. זה נראה כמו הביצים האלה שמביאים בג'חנות. בכרוב הסגול לא שמנו חומץ, ובאמת, הצביעה היא הכי הכי חלשה. ואחרון חביב, הסלק. מה עושים עם כל התמיסות האלה שהכנו, של הצבעים? לא לזרוק אותם. אפשר להשתמש בהם לצביעה חוזרת. כל מה שצריך זה לקחת צנצנות, למזוג את זה בזהירות לצנצרת, ולהכניס את הביצים לתוך התמיסות האלה, ולחכות יום. הצבע ידבק גם ככה, בלי בישול. שיילי, איזה ביצה יש לך אומץ לטעום? את זאת. של הכרוב, טוב, אני אקח את הקורקום שיש לו את הריח הכי חזק, אני מקווה שזה יהיה בסדר. קיים. זה הכל, מקווה שיהיה לכם צבעוני בעיניים וטעים בפה, ו... תירשמו לערוץ, תעשו לייק. ביי.